לדוד. אדוני אורי וישעי, מן מי אירא? אדוני מעוז חיי, מן מי אפחד? בקרוב עלי מרעים לאכול את בשרי, שרי ואויבי לי, המה כשלו ונפלו. אם תחנה עלי מחנה, לא יירא ליבי, אם תקום עלי מלחמה, בזאת אני בוטח. אחת שאלתי מאת אדוני, אותה אבקש, שבתי בבית אדוני כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני, ולבקר בהיכלו. כי יצפנני בסוכו, ביום רעה יסתירני בסתר פעולו, בצור ירוממני. ועתה ירום ראשי על אויבי סביבותי, ואזבחה באהלו זבחי תרועה, אשירה ואזמרה לאדוני. שמע אדוני קולי אקרא, וחונני ועמני. לך אמר ליבי בקשו פני, את פניך אדוני אבקש. אל תסתר פניך ממני, אל תט באף עבדיך, עזרתי הייתה. אל תתשני, ואל תעזבני, אלוהי ישראל. כי אבי ואמי עזבוני, ואדוני יאספני. הורני אדוני דרכך, ונחני באורח מישור, למען שוררי. אל תתנני בנפש צרי, תקמו בי עדי שקר, ויפח חמס. לולא האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים. קווה אל אדוני חזק ויאמץ ליבך, וקווה אל אדוני.